Azara. Atexta muklat shelealan, mehilhomer informativi bilvad, ואין לפרש אותו כתחליף לייעוץ מקצועי. תכניה אינם מעידים על המלצה לטיפול רפואי או חלופי מכל סוג שהוא, והשימוש בו הוא באחריות הבלעדית של הקורא והמאזין. אודיו מספר 5. שלום. היום נמשיך להתקדם בתרגיל המדיטציה. ראינו שבעוד שמתרכזים בנקודה או בדמות על המסך, אנו יכולים להתרכז גם כן בו זמנית על פני כל האור בגופנו, כי שניהם חיצונים למוחנו ואינם כוללים מחשבות. זה גם לא רלוונטי שהפעמים הראשונות תצליח להחזיק בנקודה או דמות שעל המסך, כאשר אתה מנסה גם להתמקד על כל שטח האור שלך. אם קורה שזה נעלם, בואו נעזוב בינתיים את ענייני המסך ונמשיך כרגע רק עם התחושות על פני האור. בהמשך נוכל להתמקד בשניהם בו זמני, כי שניהם חיצונים למוח. בואו נחזק את הצד האחרון שלמדנו, ואז אחר כך נוסיף לו את הנקודה או דמות שעל המסך באופן שיעבדו יחד ובו זמנית. מיתה ועלה, בכל פעם שאנו נתייחס לנקודה או לדמות, אנו נקרא לזה רק נקודה, בידיעה שאנחנו מתכוונים לכל אחד משניהם שתופיע על המסך. אז נתחיל. ישבת במקום הכי נוח שלך. הרפאת את כל שרירי הגוף. אתה עוצם עיניים ומתמקד בנקודה של המסך. לאחר הופעת הנקודה, תנסה להתרכז בו זמנית על כל שטח פני האור של הגוף. כאן עלול להופיע החיסרון האפשרי של המתאמנים המנוסים. אסור לך בשום פנים באופן לדמיין את פני האור, רק להיות מודע לזה. כדי להשיג זאת, עליך להיות מודע לכל מה שאתה מרגיש על האור. כל התחושות שאתה מרגיש על פני אורך בכל רגע נתון. בהתחלה, יכול להיות שאתה תהיה משוכנע שאתה לא מרגיש שום דבר, אבל זה לא נכון. נסה להרגיש את המגע של רצועת שעון היד שלך עליה, או את הלחץ שמופעל על ידי משקל השעון על היד, שפשוף של הבגדים שלך על האור באזורים שונים בגופך. אם אתה חובש כובע, לחץ הכובע על אור ראשך. מגע הידיים שלך על אור רגליך, אם הם נוגעות זה לזה, תחושת הנעליים שלך על אור כפות הרגליים שלך, התחושה שנוצרה בעקבות המגע בין שפתיך העליון ותחתון, זה שלשונך מייצרת על ידי נגיעה בהך,
שיקוך האוויר שנכנס ויוצא דרך הנחיריים שלך בכל פעם שאתה מרגיש את תחושת המגע. התרגיל הראשון הזה על האור יהיה התרגיל האידיאלי לגלות כל כך הרבה תחושות אחרות שנראות לא אמיתיות. כן, כשאתה תעשה תרגול זה בעוצמה רבה יותר, המוח שלך אמור להתרגל אליו, וזה יציל להביא לך כל מיני תחושות אחרות על פני האור ולעיתים גם בתוך גופך. כך תוכל להמשיך לגלות ולשים את תחושת לבך על כל התחושות שאתה חש. כל זאת ועוד. כל מה שברגע זה יוצר ממש תחושות בכל מקום על אור גופך. זו יכולה להיות כל תחושה. גם דוקרנים, עקצוצים, כאבים, דגדוג, צריבה, חשמל, קור, חום, לחץ, גירות. אפילו תחושות שמעולם לא הרגשת בעבר, שנראות לך שלא קיימות, שאינך יכול לתאר, אולן תקפות כל עוד אינך מדמיין אותן, ורק תהיה מודע להן, מודע לכך שאתה מרגיש אותן. עם חלוף הזמן, וברגע שהמוח שלך יתרגל לתרגול חדש זה, כל מיני תחושות הידועות ואלו שאינן ידועות ושלא תמיד יבואו לידי ביטוי כחיכוך, לחץ, קמצוץ, דוקרן או כל תחושה אחרת של דבר אמיתי על אורך, אלא אותן תחושות ואו תחושות אחרות שנראות כאילו הופיעו משום מקום. תרגיש כי שום דבר לא נראה שיצר אותן, אבל פתאום אין שם. לפעמים גם כן תוכל להרגיש שזבוב נחת על אורך, איתוש עקץ אותך, נמלה או עכביש הולכים על אורך. יהיה לך ספק אם התחושה היא אמיתית או אחת התחושות שמוכחה מייצר. אם אתה רוצה לגלות את האמת על ידי נגיעה באזור ו/או פתיחת עיניים למראה, תתנתק מהתרגיל ואף תצטרך להפעיל אותו מחדש. או שתוכל להמשיך אותו בלי לגעת או להסתכל באזור ולהישאר בספק. בכל פעם זו תהיה בחירתך. זו יכולה להיות גם תחושה פנימית, כמו כאב ראש פשוט, הרגשת אף סתום או להפך אף משוחרר, רעידות קטנות פנימיות של השרירים באזור כלשהו בגופך ועוד. כל התחושות הללו הן נעלמות ברגע שתסתיים את תרגיל המדיטציה. עליך גם להימנע מלדבר פנימה לעצמך. זה מה שיגרום למוח שלך להביא לך מיד מחשבות. עליך לעשות כל מאמץ כדי למנוע את זה. לאחר שביצעת את הטעות הזו, אינך תדע כמה זמן תיקח לגלות אותה על מנת להתחיל
את התרגיל מחדש. המוח שלך ארמומי, והוא ינסה שוב ושוב להביא לך מחשבות. זה מה שהוא עשה במהלך חייך. ושיטת הדיבור הפנימית אל עצמך תמיד הייתה היעילה ביותר. המוח שלך משחזר מצב שמדאיג אותך או שמעניין אותך. תך, ראשית, אתה מוצא את עצמך מדבר אל עצמך ומשחזר שיחה אפשרית או דמיונית. ומשחזר נושא שיהפוך מיד לתמונות במוח. ואתה תהיה כבר בחשיבה, מבלי ששמת לב אפילו להתפתחות התהליך. אני מספר לך את זה רק כדי שתהיה ערני. אם תלמד להימנע מתהליך מהיר במיוחד זה, שמתרחש בראשך, בקרוב הוא ייעלם, מכיוון שהמוח שלך אמור להתרגל להצעה החדשה. אסור לך גם להשתמש בחזרה על משפטים או כל דיבור חוזר, לא משנה כמה הם חיובים וטובים לבריאות הגופנית והנפשית. השימוש בהם בטכניקה זו אסור. הם טובים מאוד בשליטת מוח, וכל שיטה אחרת מבוססת על אוטוסוגסטיה. אך לא כאן, כאשר אנו מתרגלים על בסיס הצעה חדשה המבוססת על הקשר היחיד והחפנון שלנו עם הטבע, כאנרגיה תאורה שאנו כבני אדם וחלק מהותי ממנה. בפגישה הבאה שלנו נעשה חזרה מעשית בתרגול של כל מה שראינו עד כה. עד הפעם הבאה, אושר ובריאות לכולם.